כשאתה בוחר להיות מוזיקאי, אתה פוגש בשוברט בכל תחנה בחייך. כשאתה ילד קטן, אני זוכר את עצמי עוד בחולון, לומד אצל המורה לפסנתר המקומית, ואתה מתחיל עם מומנט מוזיקלי. אתה מתקדם קצת, ואז היא נותנת לך את ה... לה במול מינור, אז זה כבר לא מומנט מוזיקלי, אלא זה אימפרומפטו. אז אתה כבר צריך לדעת לנגן. האצבעות עוד זזות. ואז אתה ממשיך להתקדם הלאה, ואתה מגלה את המוזיקה הקאמרית של צ'וברט. אתה צריך איכשהו להתבגר טיפה עם העניין הזה, ואז נותנים לך לנגן בארבע ידיים את היצירה המופלאה, פנטזיה, בארבע ידיים, בפה מינור, ואתה שומע את המנגינה המופלאה הזאת. ואז אתה מתקדם עוד צעד ומגלה פתאום את העולם המופלא של הסימפוניות. ומה יותר נפלא לגלות את הבלתי גמורה כשאתה מגיע לנקודה הזאת שהיא הנקודה הכי דרמטית עליה בכל המוזיקה של שוברט, שאתה מחליף את הסי מינור הדרמטי הזה. פתאום הקרן נשארת לבד. אתה אומר, מה עושה קרן לבד בתוך התזמורת? והיא עוברת ל... נפלא במנגינות שנכתבה מאז ומעולם. אבל הרגע הזה, הרגע של המעבר, ודווקא הקרן, שהיום אנחנו ראינו שהיא יכולה להיות כלי מאוד אקספרסיבי, היא זאת שעושה את המעבר. ואז אתה מתבגר עוד קצת, אתה צריך להגיע כבר לגיל ממש מבוגר כדי להכיר את הגודל והנפלאות של הלידרים. ואז אתה מגיע ללידרים, ואתה פתאום מגלה את שוברט, שוברט הרומנטיקן הגדול, שוברט הנודד, שוברט שעומד על מה שקרוי הווגווייזר הזה, המראה דרכים הזה, ולא יודע לאיפה ללכת, ובסוף כמובן לא חשוב לאיפה הולך, כיוון שאת האהבה הוא לא ימצא. ואז אתה מוצא כמובן את השיר גוטה נחט מתוך מסע חורף. תלמידים עוד פעם ופוגש את שירת הברבור ושומע את המנגינה שכבר שמענו היום. בקיצור, אתה לאט, אתה צריך חיים שלמים של מוזיקאי כדי לגלות את שוברט ולאט לאט להבין את הנפלאות הזאת ואת הגודל של העבודה של המלחין הזה. אז מה שתשמעו עכשיו זה בספרות קוראים לזה מסע בתוך זרם התודעה. אתם תעברו ככה דרך משה זורמן, החל מילדות ועד היום, דרך הצילים של שוברט, מדי פעם תכירו אותם, מדי פעם לא. הדבר היחיד שאני רוצה כן לעשות תיקון לגבי התוכניה, בסופו של דבר נגיע לזה שיעל תבוא ותשיר שניים מהשירים, אבל בגרסה כזאת ציפה אחרת, בחרתי שהיא תשיר בעברית, כבר שאנחנו בארץ ישראל, ובחרתי שהיא תשיר דווקא בתרגום שקצת פחות מוכר, תרגום של רבקה משולח שמתרגמת לישראלית, לא כל כך לעברית. ואז פתאום השירים נעשים חלק מהעולם שלך. אז אל תנסו לעקוב אחרי הטקסט של השירים כפי שמופיע, כפי שעדה ברוצקי תרגמה, שהיא מתרגמת נפלאה, אלא תשמעו מה עושה רבקה משולח כשלוקחת את השירים האלה ומתרגמת אותם ל, כמו שאני אומר, לישראלית. אז שמונה בעקבות אחד. Thank you.
Thank you.
seul cœur.